תגידי לי, איזה סיבות יש להיות מאושר בחיים? לא יודעת. למה את שמחה כל יום? את שמחה בדרך כלל? מה הסיבות לזה? חברים. חברים, נכון. ומשפחה. נכון. וחברים חיות. מה גורם לך לקום בבוקר? הטלוויזיה, המחשב והחברים. טלוויזיה והמחשב והחברים? כן. באמת? ואמא. מה יש במחשב? משחקים. ואמא. נו טוב, אז עכשיו אני אהיה שמחה. אז זו הסיבה להיות שמחים. נכון? את יודעת מה אלה אמרה לי? שאלתי אותה אם היא עצובה, ואז כי היא לא מרגישה טוב, אז היא אמרה לי, לא. והיא אמרה לי, את יודעת למה? כי מחר אני אהיה חולה ולא אלך לבית ספר. זהו. Understand? מה? מה?